בפרשת השבוע הפרשה מתחילה בכינס פנחס, אחרי החטא הנורא וחילול השם של זמרי וקוזבי בסור. ויהיו המסים במגפה 24,000. וכמו תמיד אחרי מגפה, ויאמר השם למשה ולאלעזר בן אהרן הכהן לאמר, שאו ועשרו איש כל הדס בני ישראל. נצטווינו לספור. והספירה מסבירה שהיא בכמה במקומות, תמיד מצביעה על חיבוסון של ישראל. אחרי הטרגדיה של חילול השם, בהשלכותיה, מגפה קשה שהפיל 24,000 מישראל, הקדוש ברוך הוא מצווה את מוישה, את אלעזר בן אהרן הכהן, שאו עשרו איש כל הדס בני ישראל, תספור אותם. והספירה מוכיחה לא רק את חיבתה של כלל ישראל, אלא חיבתו של כל אחד ואחד מישראל. כל אחד נספר. כל אחד הוא אוי למולי. וכדרך שאמרו חכמינו, כל המקיים נפש אחס מישראל, כאילו קיים אוי למולי. הלוואי ויכולנו לומר, והיא אחרי המגפה. אנחנו עוד לא אחרי. אבל לא צריך להמתין לגמר המגפה כדי לספור את כל אחד ואחד. חשוב לעשות זאת גם בעיצומו של המגפה. לצלנו הרב, המספרים עולים מיום ליום, באופן מבהיל ביותר. אמרתי לפני כחודש, כשדרשתי וחזרתי ודרשתי לנהוג בכל אמצעי הזהירות, אמרתי, לפני כחודש, קצת יותר מחודש, אני מאוד מקווה שבעוד חודש כולם יצחקו על רבו של וייס, לאורכה ולרוחבה של ארץ ישראל. יאמרו, הוא היה היסטרי, הגזים. לצערי הרב, אני לא חושב שצוחקים. ואני אומר היום, הלוואי שבעוד חודש יצחקו עליי. מי ייתן? אני האדם הכי מאושר בעולם. חששני שלא יצחקו, גם לא בעוד חודש. מספרים עולים. ברוך השם, רוב הנדבקים יחסית צעירים ובריאים. אבל מיום ליום יש עלייה די ניכרת גם בחולים הקשים וגם במונשמים. ככל שיותר אנשים נדבקים, זה בלתי אפשרי לגונן על הזקנים ועל החולים שבינינו, זה בלתי אפשרי. כי מחלה זו מאוד מאוד מדבקת. כשיש מעט חולים, קל יותר לבודד את אלה שנמצאים בקבוצות הסיכון. אבל כשיש הרבה חולים, זה הופך להיות בלתי אפשרי. אני לא זוכר בדיוק תאריכים, אבל לפני כחודש וחצי, היו פחות מ-2,000 חולים פעילים. היום יש מעל 12,000. לפני כשבוע כמדומני, היו 50 וכמה חולים קשים. היום המספר מתקרב ל-90, כמעט כפול. יש עלייה בנפטרים לא עלינו, שלא נדע, במונשמים. ויכולנו למנוע זאת. יכולנו למנוע זאת. לא נוכל לומר ידינו לא שפכו את הדם הזה. לא נוכל לומר זאת. פתחנו בתי כנסיות וישיבות, ועשינו זאת בשמחה עצומה. אותם הישיבות ששמרו ושומרים בקפדנות על הכללים, כמעט ואין בהם נדבקים, ומקדשים שם שמיים ולומדים בהם בהתמדה עצומה. אבל אותם חוכמולוגים שפתחו ישיבות בלי להקפיד על הכללים, יש כיום מאות תלמידי ישיבות שנדבקו, ישיבות שנפתחו נסגרו, זה ביטול תואר עצום,
זה סכנה גדולה, כי כל אחד ממאות הבחורים האלה עלול להדביק אחרים. ואחריתה מי ישורנו. ולכן צריך לנהוג כמו המשנה ברורה. לא לצאת מהבית כאשר זה לא חיוני, לחסות את פיו ואת אפו ולא להתחכם. כך כתוב בפסח יוילם, כך מביא המשנה ברורה. לחסות את פיו ואת אפו. ולנהוג בכל הכללים שהרופאים דורשים. אני ממליץ לאנשים בעלי זקנה, אנשים שנמצאים בקבוצות סיכון, לא לצאת מהבית, להתפלל ביחידות, בשוש הציבור מספללים, ברוכס חס עומד א', הלכה זו נאמרה לתקופה כזו. אלה שיכולים להתפלל בשטחים פתוחים, שיעשו כך, שיחדשו את המניינים האלה. אני מתיר להתפלל דרך חצרות ודרך מרפסות. אני לא סגרתי את בית מדרשי. אני מקווה שאני לא אעשה את זה. אבל אני מקפיד בקוצי של יהודה על הכללים. היום בבוקר יהיו 19 אנשים שהתפללו במניין. ולא יותר. אחרי שנכנסו, נערנו את הדלת. אף אחד לא ייכנס בלי מסכה. ואנשים שומעים על מרחק זה מזה. בנפשנו הדבר. שאו ישראל יש כל הדס בני ישראל. כי כל אחד יקר מפז ומפנינים, ואנחנו לא יכולים לוותר על אף אחד מהם. כך למדונו חז"ל, כל המקיים נפש אחס מישראל, כאילו קיים אוי למולי. חס ושלום כל המעבד נפש אחס מישראל, כאילו איבד עולם מלא. וזה עולם שאין לו תמורה. הרמב״ם בסוף פרק א' מלכס מילה, כאשר הרמב״ם מביא את הדין של תינוק שמי סויכו ומחמס מילה שלא מעלים אותו, או תינוק חולה שלא מעלים אותו, כותב הרמב״ם. אפשר לקיים את כל המצוות לאחר זמן. יום אחר, זמן אחר, מקום אחר. אבל נפש אחס מיסול שעובדו, אי אפשר להחזירו לעולם. ורמב״ם, מליבוי הגודל, ברוח קודשוי, באוי מגבינוסוי, מוסיף טעם וטבלן, לדין הזה של פיקוח נפש הדרך לכל התואר כולו. נפש אחס מיסול שעובדו, אי אפשר להחזירו. וכל אחד הוא אוי למולי. ולכן ברחמים ובתחנונים אני מתחנן לראשי ישיבות, לרבוני ישראל, למנהיגי העם, לנציגי הציבור, ולכל אחד ואחד, שמרו נפשותיכם, תקפידו כקוצי של יהוד בכל ההוראות, כי חמירה סכנת מאיסורה. שאו ישראל כל הדס בני ישראל. כל אחד הוא אל המולי. ואף אחד מהם אין לו תמורה. שלא נדע שוד ושבר, אין פרץ ואין צבוכו ברחוי ויסינו, שהקודש ברוך הוא ישמור ויגן ויציל. שנבשר רק בסוירויס, טויבויס, ישועויס ונחומויס, ונזכה לישוע סיילומים, ושמחה סוילם על רוישום במהירו ויומנו, אמן.